אתם יודעים כמה פעמים היה רבותיי שאנשים סיפורים כאלה הזויים. בן אדם עשה היום בבוקר, עשה אני יודע מה, חבלים לכביסה שלא היה לו שם שנים חבלים, ובדיוק באותו יום נפל מקומה רביעית תינוק, והוא נפל על החבלים והוא נתלה שם. איך בדיוק היום? וכל מסודר היתר. יש כאן מישהו שמסובב את העולם אבל בול. אתם יודעים, היה לפני כמה זמן סיפור מדהים. מישהו הוציא, היה לו מיטות בבית שלו, והוא הוציא אותה מהבית. הוא קנה חדשות. וזה מיטות שבאמת אפילו, אני לא יודע אם על תזח אני אקנה אותן. אין, אפילו העירייה, אני לא יודע אם ירצו לקחת אותה, המנוף אפילו יגיד, בואי נה, מה זה, הגזמתם, כזה דבר, אפילו אנחנו לא לוקחים. והבן אדם השאיר את זה בלובי של הבניין שבועיים. שבועיים זה עומד בלובי, רבותי, קראתי את הסיפור הזה, הזדעזעתי. שבועיים זה עומד בלובי של הבניין, וכל שכן שעובר חורק שינה. אז זה מנוון, מה זה, מה זה פה? מחסן של אמא שלו, של אבא שלו, של סבתא שלו. ככה שבועיים. מה אתם אומרים, אחים יקרים? סתם זה עומד שם, נכון? סתם, אדם דפוק, לא נורמלי, דפק לו המוח, לא יודע למה. שאל אותו למה הוא עשה את זה, הוא גם לא יודע. רבותיי, אחרי שבועיים, שכן אחד קיבל קריזה, העמיד את זה בחוץ, מחוץ לבניין. ממש מחוץ לבניין. באותו יום שכן נפל מקומה רביעית על המיטה. שמעתם? אם הוא לא נופל על המיטה, הוא מת. קצת כאבים, קצת התקפלויות, נקעים וזהו. רבותיי, אם היה נופל על הארץ, זה לא היה נקע. זה היה שקע. הוא היה נשקע בתוך האדמה. אתם יודעים מה זה? מי גלגל את כל זה? תגידו לי אתם. אלא איזה צירוף מקרים, אני אומר לך, זה לא יאומן. מהשמיים עשו טעו מדרוב שיוציא את זה לחדר מדרגות. מהשמיים עשו טעו שיקבל עצבים היום, יוציא את זה החוצה. ובסופו של דבר, רבותיי, מישהו פה נפל ונשאר חי.